אנחנו ממשיכים את תפילת חנה. כל כך הרבה דברים אפשר ללמוד מתפילת חנה, והגמרא במסכת ברכות עושה את זה. תפילת חנה היא השורש והלב לכל תפילת 18 שאנחנו מתפללים בכל יום. משפתיה נאות וקולה לא יישמע, ועובר קדימה לעוד דברים שנראה עכשיו בלימוד הזה. בכלל אני אומר, ללמוד איך להתפלל זה דבר שהוא קריטי וחשוב, במיוחד בדור שלנו, דור התחייה. שההתקרבות לקדוש ברוך הוא ותחושת הרצון והצמאון לקדוש ברוך הוא אולי גדולה יותר מאשר הייתה אי פעם. ודווקא עכשיו, דווקא עכשיו צריך ללמוד עוד פעם איך להתפלל. תפילה זה לשון פתילה. להיות מפותל ביחד, מחובר וקשור ביחד עם ריבונו של עולם. תפילה מלשון פתילה כי היא לוקחת את המקומות ה... הפשוטים שלי, ומעלה אותם, ומרוממת אותם, להיות מקומות שאני מבקש עליהם. החיים המשפחתיים, החיים הארציים, וחיי לימוד התורה שלי, את הכל אני לוקח, ועל ידי הפתילה, כמו שהיא שואבת את השמן ומעלה אותו להיות אש, אני מעלה את הכל למקום של קרבת אלוקים ובקשה. ו ואולי נחזור לחנה, ועם מרת נפש, ותתפלל על השם, ובכל תבכה. והתפילה שלה היא, היא, היא משלבת נדר. ותידור נדר ותאמר השם צבקות, ראו תראה בעוני אמתיך, וזכרתני ולא תשכח את אמתיך. ונתת לעמתך זרע אנשים. היא נודרת נדר. אומר המדרש בשם רבי אלעזר. מיום שברא הקדוש ברוך הוא את עולמו, לא היה אדם שקראו לקדוש ברוך הוא צבקות. השם צבקות! מה זה הבקשה הזאת? מה זה השם הזה? אמרה חנה לפני הקדוש ברוך הוא. מה זה צבאות? צבא, לא אחד, צבא ברבים. אתה אלוקי הצבאות, אלוהי אלוה, כל כך הרבה צבאות יש לך. כל העולם כולו. וזה מה שהיא אומרת לו. תפילה של אישה הכרה, שלא לא מבינה. וכך צריכה התפילה להיות. אתה לא אמור להגיע לתפילה כשאתה כבר מחשבן מראש את החשבון של ריבונו של עולם, אה, לא מגיע לי. זה טוב מאוד שאין לי. הפוך לגמרי. אדם צריך להגיע כלפי ריבונו של עולם ולומר ריבונו של עולם, ריבונו של עולם. אבל זה נדמה לי אמת, זה נדמה לי נכון. וגם אם עלתה בחוכמתך לפניך, שזה לא יהיה במציאות, כמו אדם חולה. לא עלינו, כמו איזה קושי גדול בפרנסה של הבית, איך יוצא בזה. ריבונו שלמה, אני יודע שככה אתה עשית, אבל מכל צבאי הצבאות שיש לך בעולם, שמתנהלים כל כך יפה, ומתקדמים כל כך יפה, ממשיכה הכנה ואומרת, מכל צבאי הצבאות שבראת ברוך קשה בעיניך שתיתן לי בן אחד? כזה שפע בראת. כזה, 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 עושר, אושר, כמה גוונים, מה ביקשתי? בן אחד, בן אחד. בוודאי שאפשר להקשות על חנה הרבה קושיות ולהגיד לחנה, הוא יודע מה שהוא עושה. ואדרבה, את בעצמך אמרת, צבאי, צבאות, זה כל כך מורכב ומסובך, אז תיקחי בחשבון שגם את פה חלק מהתמונה ולא אמור להיות לך. זה חלק מה, מהמופלאות שלו. אדרבה, הפלת את עצמך בפח שאמרת שהוא כל כך חכם, כל כך מיוחד וכל כך מסוגל. אז אין לך, לא אמור להיות לך, כנראה. אבל לא ככה חנה. ממשיך רבי אלעזר ואומר, משל למה הדבר דומה? מלך בשר ודם, שעשה סעודה לעבדיו. בא אני אחד, ועמד על הפתח, אבל אין מקום. סעודה זה מוזמנים מראש. מי שבפנים בפנים, שלא לא... אמר להם, תנו לי פרוסה אחת. מה בסך הכל ביקשתי? אתם יושבים שם ואוכלים כל מעדני עולם. מה ביקשתי? פרוסה אחת. וודאי שחנה זה אותו דבר. ריבונו של עולם, זה עולם של שפע, זה עולם של טוב. אין עיני צרה בטוב שנתת בעולמך, רק דבר אחד ביקשתי. פרוסה אחת קטנה. בן אחד להניק. אמר להם, תנו לי פרוסה אחת ולא השגיחו עליו. דחק ונכנס אצל המלך. אמר לו, אדוני המלך, מכל סעודה שעשית, קשה בעיניך ליתן לי פרוסה אחת. ככה צריך להתפלל. לא מהשכל, לא בחשבונות, מהלב, בצעקה, בזעקה, ממקום של אמת, ממקום טהור. אבל ככה צריך לבוא. נדחק פנימה, חנה נדחקת פנימה, ומתחנדת על נפשה, והיא זוכה. בתפילתה נענית.